חשבתי איך אפשר להמשיך לתרום, מה אפשר לעשות עוד עם פרחים, לעזור גם עם הנושא של החטופים. חשבתי על הרעיון הצהוב, אז זר פרחים צהוב. הרעיון היה גם לעזור למשקים בארץ, וגם זה הכל הולך תרומה למטה המשפחות. וגם עניין המודעות, יש כאן חטופים שצריך להחזיר אותם הביתה. אז פניתי לקרן קדר, הלכנו ודיברנו עם המטה, והגענו באמת ביום שישי, מכרנו ב... תוך שעתיים 700-800 זרים, וזה הולך ישירות למטה. מאז כל שבוע אנחנו בכיכר החטופים, 10 בבוקר ועד אחרון הזרים. רוב האנשים גם לא משלמים את מחיר הזר, תמיד תורמים יותר. יש המון נתינה בדבר הזה. חוץ מכיכר חטופים, פנו אלינו מתנדבים בפלורידה, בלונדון, יש בטורונטו, חברות בארץ התחילו לפנות. בתחנת הרכבת הכל נצבע צהוב. בתקשורת שומעים שזה לא הדבר הכי חשוב, כמו שסמוטריץ' אמר. מהשטח לא מרגישים את זה. אנשים מזדהים עם החטופים, הרבה חיבוקים והרבה בכי. כל עוד יש חטופים, אנחנו נהיה שם, כן.